שלום, כפה עליהם הר כגיגית. אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה, מוטב. אם לא, כאן תהיה קבורתכם. אמנם המהר"ל בספר גור אריה, פירוש על רש"י אומר, שכפה עליהם הר כגיגית על ידי הגילוי העצום, האור הגדול של מתן תורה. אבל זה לא הפשט, בתרגום יונתן הוא אומר כפשוטו. אם כי גם דברי גור אריה נכונים. אומרת הגמרא, מכאן מודעה רבה לא ראית. מה זה מודעה? אני עושה עסק עם מישהו בכפייה. הוא כופה עליי עם אקדח למכור לו משהו. ואני יודע שזה יקרה. אז אני מוסר מודעה לפני אנשים, עדים, ומודיע לכם מראש, שהעסקה הזאת היא בכפייה, היא לא תקינה. כמובן, גם מי שכופה יודע את זה. אז הוא מוסר הודעה של ביטול מודעה. כמובן, גם מי שכופים עליו יודע את זה. אז הוא מוסר מודעה נגד ביטול מודעה. וכמובן, הבנתם. בכתובה כתוב, שמבטלים כל מודעה וכל מודעה דמודעה דמודעה, אתה מתחייב לפרנס את אשתך ואתה לא ואתה מבטל כל מודעה. אם כן, זה מודעה רבה לא ראית. רש"י, אם השם יזמין אותנו לדין תורה, למה לא קיימתי מצוות? נוכל לומר, קיבלנו מאונס, והעסקה לא תקפה. אמרת הגמרא, בסוף קימו וקיבלו בימי אחשוורוש. אבל לפני ימי אחשוורוש, הדבר הזה לא מובן. ממה נפשך? זאת אומרת, האם קבלת התורה זה כן קבלה או זה לא קבלה? אם זה קבלה, אז אני לא יכול לומר שום מודעה. אם זה לא קבלה, אז למה הקדוש ברוך הוא כפר כגיגית? ממה נפשך? אם זה מועיל, אין מודעה. אם זה לא מועיל, בשביל מה כפייה? אחד כופה על החברו עם אקדח. הוא לא יודע שהשני עשה מודעה, אבל בוא השם יודע. תירוץ. זאת אומרת, כמובן, זו שאלה עמוקה מאוד. אנחנו מקיימים תורה מרצון ומכפייה. רמב״ם גירושין, פרק ב', פסקה כ'. עוד כ'. אדם לא רוצה לתת גט. כופים עליי עד שיומה רוצה אני. נותנים לו מכות עד שהוא רוצה. קושיה. גט צריך לתת מרצון. שנאמר ונתן. אם הוא עושה מתוך כפייה, זה לא שווה. יש דיונים בימינו. אם אתה לא נותן גט, אז אתה תשלם קנס כל יום 1,000 שקל. זה כפייה? זה לא כפייה. שהוא רוצה לשלם, כן. כל דברים גט בכפייה, לא שווה. אז איך יכול להיות שמי שלא רוצה את גט
כופים אותו עד שהוא אומר רוצה אני. הוא אומר רוצה אני, הוא לא רוצה. הקושיה הזאת היא כל כך חריפה שהרמב״ם חייב לתרץ אותה. אבל בלי שזה לא דרכו. הוא אומר, אדם רוצה לעשות רצון קונו. ומה שהוא לא עושה רצון קונו, זה בגלל היצר הרע. על ידי מכות מכניעים את היצר הרע, ואז מתגלה רצונו. כלומר, המכות לא כופים עליו, לא כופות עליו, אלא משחררות אותו מכפייה. כפייה שיצר הרע כופה עליו. זה דבר הרמב״ם. דברים עמוקים מאוד, כל מה שהרמב״ם אומר זה עמוק מאוד. כלומר, הכפייה היא לא כפייה על הרצון, היא כפייה על היצר. יש באדם מלחמה פנימית בין היצר הטוב ויצר הרע, בין הרצון הטוב ובין חשק בזוי, בין הנשמה ובין הגוף. כשאתה כופה, אומר הרמב״ם, אני לא כופה על האדם, אני לא כופה על על הרצון, אני כופה על היצר שמפריע לרצון. קושי על הרמב״ם. אם זה ככה, אותו דבר קורבנות. אחד נדב, נדב קורבן, לא נותן. נותנים לו מכות. אבל זה לא שווה, כי קורבן צריך מרצון. אותו תירוץ. הוא רוצה, אבל יצר הרע. שאר הדברים, זה לא חייב להיות מרצון. אתה חייב כסף, תשלם לו, לא רוצה מכות. על זה אין קושיה. רק על אלה שתיים שזה יצריות, מתו רצון. קושיה לרמב״ם. מה זאת אומרת? אני כופה, לא כופה על הרצון, אני כופה על יצר הרע. אתה כופה על האדם. האדם יש לו יצר טוב, יצר רע. תירוץ. רצונו הפנימי הוא טוב. רצונו הפנימי זה תורה. איך אתה יודע? כי אמרו נעשה ונשמע. רצו. אז אם אמרו נעשה ונשמע, אז למה אתה כופה? זה קושיית התוספות. במסכת, שבת, פחת, עמוד א'. למה כפה נאמר כגיגית? הרי אמרו נעשה ונשמע. אז למה אתה כופה? נעשה ונשמע, זה ביטוי שזה הרצון הפנימי. כלומר, מה שהרמב״ם אומר, שיש לו רצון פנימי לגרש את אשתו, הוא אין לו רצון לגרש, הוא רוצה אותה, היא מבשלת, היא לא יודע מה, הוא לא רוצה לשם כתובה. הרמב״ם אומר, לא, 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 לא. זה רצון הפנימי, הנשמתי, העמוק. איך אתה יודע? אני יודע בגלל נעשה ונשמע. כלומר, קושיית התוספות, שיש סתירה, מה מתרס התוספות נראה, זה ישמש לרמב״ם כהוכחה. אז רגע, רגע, יוצא למעשה שריבונו של עולם כפה על היצר הרע, ולא כפה על הרצון. אז איפה מודעה רבה? מודעה זה אם כפו עליי. לא, לא כפו עליך. השתחררת מכבלים.
אז אין מודעה. אם לפי הרמב״ם לא כפו, רק הדרבה שחרור אותך מיצר הרע. קושי על הרמב״ם. תירוץ על הרמב״ם. בוודאי שהרצון הפנימי הוא טוב. אבל הרצון החיצוני הוא לא טוב. האדם הוא לא רק רצון פנימי. האדם הוא גם רצון חיצוני. אדם, חטאת, תקבל עונש. למה? כפו עליי. לא, לא כפו עליך. זה גילוי של הרצון הפנימי. איך אני יודע שזה גילוי הרצון הפנימי? אין לי מכשיר פנימוסקופ של הרצון הפנימי. בינתיים, זה מה שאני רוצה. אני לא רוצה לתת גט. זה סמוי. האדם לא יודע שזה רצון הפנימי. אם היה יודע שזה רצון הפנימי, היה מסכים. או לפחות היה מאושר שקופים עליו. רצונו הפנימי, אני מאשן. שתי חבילות ליום. אז יש לי מחלות, יש לי כאבים, יש לי הכל, יש לי הכל. אתה רוצה להפסיק? ודאי אני רוצה. גם אתה לא מפסיק. יש בדיחה ידועה. להפסיק לעשן זה הדבר הכי קל בעולם. כל מעשן כבד עשה את זה מאות פעמים בחיים שלו. הפסיק לעשן. אז אני במדבר ואני מעשן. בא חבר שלי, לוקח כל הסיגריות, זורק לתהום. אז מה אני אומר לו? תודה רבה. תודה. כי זה הרצון הפנימי שלי, לא להשם. רק אם לא מצליח להתגבר. אבל, תן גט. זה הרצון הפנימי. איך אני יודע? אל תאכל בשר וחלב. זה נגד הרצון הפנימי. איך אני יודע? תפסיק לעבור על הריות. אני רוצה את זה. כן, אתה רוצה, וזה לא רצונך הפנימי. אני אומר, מה זה מבלבל במוח? זה רצון פנימי, לא פנימי. אני לא מחולק לשניים. אני, גמרנו. לכן, יש מודעה רבה. אני יכול לבוא בטענות, איך כופים עליי? לקבל את התורה. כאשר אני לא רוצה, אז מה זה שווה? מה זה שווה? מכריחים, מכריחים. מה, פה זה משטר קומוניסטי? מכריחים. זה לא אמיתי. למה יענש? אבל בימי פורים, זה נהפך לרצון. כלומר, בימי פורים הבנו שהתורה היא הרצון הפנימי שלנו. איך הבנו? כולם יודעים. היינו מתבוללים. נהנו מסעודתו של אותו רשע. זה סעודה מארץ הסעודות. 180 יום. ושתייה כדת, יין כשר, אין אונס. ונהנו מסעודתו של אותו רשע. נו, ואתה רואה. לא צריך לעלות לארץ, לא צריך כמצוות, אפשר לחיות ככה. ובסוף, הכל נהרס. הבנו את העיקרון. משל למה הדבר דומה? ליהודים, הוגים בגרמניה, אמרו, ארץ ישראל זה לא רעיון טוב. צריך להיות אזרחים גרמנים נאמנים. גרמניה זה שיא התרבות. הפילוסוף ברגסון הצרפתי תקף את הגרמנים.
על אכזריותם במלחמת 1870. ענה לו הפילוסוף הגרמני הרמן כהן, יהודי, איך אתה מעיז ככה לדבר על גרמניה? גרמניות זה יהדות. שטויות כאלה. אחר כך הוא עשה תשובה, אבל זה לפני שעשה תשובה. הבנו את העיקרון, זה נהפך לרצון פנימי. לפעמים אדם מבין דברים מתוך השלילה. כמו אצל מתמטיקאים, הוכחה דרך השלילה. קיימו וקיבלו. קיימו מה שקיבלו כבר. מה, וקודם לא קיימו? זה כמו שטרות. יש דבר שנקרא קיום שטרות. יש לי שטר, הוא יגיד לי שטר הזייפה. אז מה אני עושה? לוקח את השטר, לוקח את שני העדים של השטר, לבית דין, בית דין. העדים אומרים, הם חתמו. הם חתמתם, כן. אז הבית דין כותב קיום. אחר כך, אני תובע את הכסף, הוא אומר, זה מזויף. העדים, העדים, הם נעלמו העדים. קיימו, נתנו אישור, מה? זה. כלומר, התורה היא הרצון הפנימי. ולכן יש מקום לכפייה. ריש עבודה זרה, לעתיד לבוא, ריבונו של עולם לוקח ספר תורה, אומר, מי שעסק בתורה יבוא ויטול שכרו. באים היהודים, טול שכרם, אומרים הגויים ואנה אנחנו. אני הצעתי לכם. בא מהר פרם, הופיע מהר סעיר, ולא רציתם. נכון שלא רצים, אבל לא כפית עלינו הר כגיגית. אם היית כופה עלינו, היינו מקבלים. היהודים כפית עליהם, אז מה זה חוכמה? תלמיד, תראה, יש לך ציון לא טוב, אתה לא יוצא לטיול, לא יש ציון טוב. אבל אותו תלמיד, המורה תפס אותו חזק חזק, והוא יכריח אותו. אותי הוא לא יכריח. אם היה מכריח אותי, גם היה לי ציון טוב. טיעון מעניין של הגויים. מה הקדוש ברוך הוא עונה להם? אומר, אוקיי, אוקיי. אני נותן לכם צ'אנס. מצווה אחת. קלה, נחמדה, סוכה. יושבים בסוכה, קישוטים, אוויר צח, וכו'. נכנסים לסוכה. ואז השם מקדיח שמש של תמוז. חם להם, יוצאים מן הסוכה ובועטים בסוכה. אומר הקדוש ברוך הוא, קושיה. נצטייר פתור מן הסוכה. תירוץ. אבל הוא לא בועט. הוא יוצא עם ראש ירוד. שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. חז"ל אומרים יורד גשם. זה כמו אדם שהביא כוס לרבו, ורבו זרק לו בפנים את המים. בסוכה ירד כל כך הרבה גשם שרב ציודה יצא. ואמר, הגשם של כלל ישראל שווה יותר ממצוות סוכה שלי. מה שמבעטים זה סימן שזה לא רצונם הפנימי. ומה שאנחנו יוצאים בבכי זה רצוננו הפנימי. אמר רבי יצחק, והקדוש ברוך הוא צוחק, שנאמר יושב בשמיים יצחק למו, ואין לו לקדוש ברוך הוא צחוק יותר גדול מהצחוק הזה. אמר רבי יצחק. יצחק. כלומר, זה לא הרצון הפנימי של הגויים. ואנחנו, זה הרצון הפנימי. אתה יכול לקרוא לזה רצון פנימי. אתה
אתה רוצה, יכול לקרוא לזה סגולה ישראלית? אין להם סגולה ישראלית. אצלם זה כפייה. זה לא רצון פנימי ולא רצון חיצוני. לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, נדון, בינתיים. זה לא כך. הרב קוק מסביר בספר אורות, פעם פעמיים. האנטישמיות זה בגלל שהשפענו עליהם מוסר. וזה מרגיז אותם. זה לא נותן לתכונה הברברית שלהם להתפרץ. אז הם כועסים עליהם. זה לא המצא של הרב קוק, כבר כתוב. באיגרת תימן של הרמב״ם. מה עשינו לגויים? מה עשינו? מה עשינו למצרים? מה עשינו לבבל? מה עשינו לפרס? מה עשינו ליוון? מה עשינו? רק טובות. למה רק שוגויים? למה הם כל כך נגדים? יקומו על השם ועל משוחו. הם לוחמים נגד ריבונו של עולם, לכן הם לוחמים נגדנו. כי אנחנו מבינים ריבונו של עולם פה. הגויים, הטבע שלהם זה לא תורה. שבע מצוות לנוער, זה גבולי. עיין בבקם הדף, לא זוכר. אולי למד זין. ראה ויתר גויים. הוא ראה שהגויים, זה לא בשבילם שבע מצוות. ויתר. ביטל זין. עד כדי. אפילו לא תרצח. ולא תגנוב. ולא תנאף. הם לא בנויים בשביל זה. בינתיים. לאט לאט המצב משתפר, אבל בינתיים. לא, תראה איך הם הורגים אחד את השני מהבוקר לערב. כל פעם מקום אחר. אז רגע, רגע, רגע. אנחנו מקיימים את התורה כי זה הרצון הפנימי, או כי השם כופה. אותו דבר. הוא כופה בגלל שזה הרצון הפנימי. אתה לא יכול לכפות דבר שהוא לא רצון פנימי. אני כופה על כוף לכתוב. זה לא יעזור. הוא לא בנוי בשביל זה. אני כופה ילד שנה, בן שנה לכתוב. הוא לא בנוי. בן שש הוא בנוי. אני יכול לכפות רק מה שבטבע שלו. הנותן שלק הצמר. כפור כאפר יפזר. הפירוש נותן שלג כצמר. אני יודע שהשם נותן לנו צמר. מה זה קשור שלג וצמר? כפור כאפר יפזר. מה זה קשור לאפר? תשובה. כשלג זה קר. נמות מקור. לא, הוא נותן צמר לעשות סוודרים. הוא לא היה מביא שלג, אם לא היה מביא צמר לסוודרים. בארצות הצפון, קר, קר. יש דובים. הורגים דוב, פרוות דוב, לא ברוסיה, תרבות דוב. חם. נותן קור ברוסיה, כדובים, כמספר הדובים. כפור, כופים מקור, תדיק אש, זה יעשה אפר. כן, אז זה בסדר. אפשר לסדר כפור, אם יש לי אש. מה זה קשור להמשך? נותן שלק הצמר, כפור כאפר יפזר, מגיד דבריו ליעקב, ומשפטיו לישראל, לא עשה אחים לכל גוי, ומשפטים בל ידעום. זה אותו דבר. לא עשה חן לכל גוי. הוא לא נתן להם תורה. הוא משפטים על יד האום. מגיד דבריו ליעקב. חוקה משפטיו לישראל. כי דבריו ליעקב, כי יש להם צמר. סגולה פנימית.
משפטיו יש להם אפר, אפר אש. הגויים אין להם אפר, אין להם סמר. זה לא מתאים לסגולה שלהם. הכל יושב טוב. אבל לא תירצנו את הסתירה. אם אמרנו נעשה כן ונשמע, אז אמרנו. על מה צריך לכפות? הטבע הפנימי התגלה. אומר המהר"ל, בתפארת ישראל בפרק לב. לא ייתכן, זה קושת התוספות, לא ייתכן שקבלת התורה תהיה תלויה ברצון שלנו. שאם אנחנו רוצים יש, אם אנחנו לא רוצים אין. לא ייתכן דבר כזה, שזה יהיה תלוי. אחרת אני מחזיר כל העם לתוהו ובוהו. זה לא יכול להיות תלוי. זה נכון, שאתם אמרתם נעשה ונשמע. שכוייר גדול, אמרו ישראל נעשה ונשמע, באו שני מלאכי השרת והניחו להם שני כתרים. אבל אל תחשבו שזה תלוי באמירת נעשה ונשמע. ואם יום אחד תגידו, שינוי, לא נעשה ונשמע. לא שואלים אתכם. אתם חייבים. העולם חייב. זה הכרח מציאותי. בלי זה, חורבן העולם. אין עולם בלי תורה. כמובן, זה בניגוד להשקפות עולם מודרניות. מודרני, הכוונה כמה מאות שנים. אפשר עולם בלי תורה. אדם חילוני, מוסרי, דרך ארץ, שכל טבעי, בינה טבעי. או, אתה רוצה להיות דתי? יש לך עוד תוספת. אתה לא רוצה להיות דתי, לא חייב להיות דתי. לא, אנחנו מסכימים, זה יפה להיות דתי. שגם דתיים אומרים ככה. אני בן אדם טוב. אם אני רוצה, אני דתי, לא דתי, לא דתי. אני דתי, שחר זה נקרא. דרגות, כן? ככה קוראים לזה? יש דתי לפי דתי, יש גם דתי דרגות. איך? רצף, דתי רצף. אני שומר שבת. אבל אני שולח איזה מסי. איך אפשר לחשוב? גם אני עונה לטלפון. מה זה עבודה, זה קליק קלק, זה הגעת בזה. אז הוא דתי רצף, יותר דתי, פחות דתי. יאו, יאו. זאת אומרת, זה לא הכרח מציאותי. זה תוספת יוקי. כלומר, אני אדם מחליט. אם התורה כן, אם התורה לא. דתי, לפי דעתי. קוראים לזה פוסט מודרניז. אמת, אין אמת מוחלטת, הכל אמת, אני קובע מה האמת שלי. קוראים לזה גם אקזיסטנציאליזם, קיומיות. האדם קיים, אחרי שהוא קיים הוא מחליט מה הוא יהיה. הקיום קודם למהות. זה אקזיסטנס קודם לאסנס, למהות. אני קובע את השולחן, לא. כולם עלו פליגה, שמהות השולחן קודמת לשולחן. זה לא שהנגר עשה שולחן, אמר דווקא נחמד, מה נעשה עם זה? אפשר ללמוד ולאכול. לא. מהות השולחן קדמה לקיום השולחן. הנגר. אבל האדם אין נגר. שכחנו שאין אלוהים. שכחנו. הגויים שכחי אלוהים, ואנחנו שכחנו שאין. הם שכחו שיש. לכן, לא נכון. התורה קדמה לעולם. זה לא שיש עולם, רוצה תורה, לא רוצה, לא תורה. בראשית ברא אלוקים. בשביל ראשית, בשביל התורה. רש"י אומר. בשביל התורה, שנקראת ראשית, ובשביל עם ישראל, שנקרא ראשית.
ברור. כי בלי עם ישראל, אין כתובת לקבל את התורה. צריך עם ישראל. יש הוצאות של רש"י. סילפו את רש"י. כתבו במקום ישראל, בשביל הצדיקים. אוי ובוי. אחר כך תקנו. לפעמים תמצאו הוצאות כאלה. מיד כל התלמידים יתחילו לחפש כל הרש"י ולראות. יש גרסה כזאת, מאיפה שיש, יקרו את הספר וכלום, מה רש"י השם. יום השישי. אם אתם מקבלים את התורה ביום השישי, כן. אם לא, אני מחזיר את כל העולם לתוהו ובוהו. וכבר היו דברים בעולם. המבול, תוהו ובוהו. ולפי המדרש, הקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן. בונה, מחריב, בונה, מחריב. לא הענייני, לא שווה. כמה זמן? 4,600,000,000 שנה. בנה, החריב, בנה, החריב, בנה, החריב. אז בשביל מה הוא בנה? כדי להחריב. רגע, סבלנות, משתפרים. אתה לוחץ. זה בטיפול. כמה זמן זה בטיפול? 4,600,000,000. מה אתה לוחץ? דברים חשובים כאלה, זה לוקח זמן. הרב קוק שואל במקום אחד, איך אתה מסביר? הוא מצווה ביטוי את הרשלנות של ריבונו של עולם. הוא רשלן. מה זה 4,600,000,000? כי זה, כמו שאומרים האשכנזים, השוק, תזיז את עצמך. לא, זה לא רשלנות. דבר כזה, לוקח זמן, לוקח זמן. אם כן, אומר המהר"ל, התורה לא תלויה בזה שאנחנו אומרים נעשה ונשמע. מה שאמרנו נעשה ונשמע, זה מעולה. זה גילוי הטבע הפנימי שלנו. אבל, זה לא תלוי בזה. התורה היא גנוזה במציאות. וגם הסגולה הישראלית. ואם אתם רוצים לומר יחזקאל כף, לומר נהיה ככל הגויים, לא יעלה. העולה על דעתכם. היו לא תהיה. בחמה שפוחה וביד חזקה ובזרוע נטויה, אמלוך עליכם. רגע, רגע, רגע. אבל אמרנו נעשה ונשמע. אז מה הבעיה? סימן שקיבלנו פנים. כן, אומר התוספות. אבל אחר כך הוא את האש הגדולה, זה כל כך קשה. התקפלנו. או כמו שכתוב בו להתריע בסוף כרך א' פורים. פורים, קיבלו בפורים. נעשה ונשמע זה הנשמה. והכפה למור כגיד זה הגוף. דומה מה שאמרנו קודם. הנשמה, היא רוצה את התורה. הגוף לא רוצה. הנשמה אמרה, נעשה ונשמע. כי הנשמה היא נהנית מאור העליון. היא רוצה תורה. אבל הגוף לא רוצה. הוא עדיין טיפש. הוא עדיין לא תוקן. בפורים, שחל עפר נפשנו. על ידי המן, נפדה הגוף. לכן בפורים, שותים יין. באופן כללי, אסור להשתכר. אדם משתכר, זה שטויות. כתוב בגמרא, לא תשתה ולא תחטא. בוודאי אסור לחטוא. לא, אם אתה תשתה, אתה תחטא, תעשה שטויות. בפורים, הגוף הוא קדוש. אפשר לשתות, לא קורה כלום. מה פתאום? פורים שעבר, שתיתי ועשיתי שטויות. הגוף שלך לא למד או להתריע, מה אתה רוצה? זה לא הגוף של הרב קוק. גם הרב קוק אגב, לא היה שותה יין. היה הולך לפי השיטה שלא חייבים להגיע, זאת אומרת, לבסומה, זה לא שיעור לחיוב, זה שיעור לפטור. אתה לא חייב להגיע לבסומה, אבל אם הגעת, אתה פתוח. אבל אתה חייב לשתות כל היום. כל היום יש שותה יין,
היה לו כוסית קטנה, שותה. אחרי חצי שעה, שותה. או מוצץ סוכריות יין. לפי השיטה האחת שזה שיעור לחיוב, הגעתי, גמרנו. בקבלנות גומרים הולכים, אני רוצה ללמוד תורה, שותה 15 בקבוקים, שיקור, נח קצת, גמרנו. אבל לפי השיטה של שיעור לפטור, אני חייב לשתות כל היום. אני מגיע ל... לא ידע, מפסיק, כן ידע, שותה. אז הרב קוק, הוא הלך לפי שיטה הזאת. בקיצור, לא להשתקר בפורים. אם כן, אלא אם כן, אדם יש לו ניסיון, כשהוא משתקר, הוא אומר דברי תורה מופלאים, שלא שמעת האוזן ממות מרדכי ואסתר, זה בסדר. אז, הנשמה הכפייה, קודם אמרנו הרצון והיצר, הנשמה והגוף, עד כאן היום בעזרת השם.